כשדוד נולד, אז לכאורה נולד לי ילד רגיל לגמרי. אבל ראינו שההתפתחות שלו, משהו שם לא לגמרי תקין. משהו שם לא מדויק, משהו שם אנחנו לא יודעים להצביע, אבל משהו שם לא רגיל. הייתי בתפילה בבית מדרש, אני בא להגיד ככה, שמע ישראל, מישהו שם לה את היד מאחורה, אשתך צריכה אותך בבית. משהו דחוף, עצרתי הכל, טסתי הביתה, אמבולנסים, עניינים, החייאות על דוד בתוך הבית, לוקחים אותו לבית חולים, ומשם אמרנו, אנחנו לא יודעים איך לחזור הביתה. אנחנו לא יודעים איך לחזור הביתה. אז תמר היא הבת החמישית, והיא נולדת אחרי הריון תקין. פתאום כאילו צץ איזה עניין של יבשה בלב, ומסתבר שיש צורך בצנתור, מלחיץ כשלעצמו, אבל אנחנו עוברים את הצנתור, ובעצם אחרי זה שומעים את כל הרופאים אומרים לנו, מכאן הכל אמור להיות בסדר, זה צנתור שהרבה ילדים עוברים אותו. אחד הדברים הראשונים שהקרדיולוגים אומרים לנו, אם כבר מום לבבי, אז זה. פתאום ב3 לפנות בוקר אני שומעת צרחה. זה היה לי ברור שזאת תמר, אבל זה כל כך לא הבכי הרגיל שאני פשוט קופצת ורצה לסלון. אנחנו מגיעים אליה והיא כבר אפורה, בלי דופק, בלי נשימה. 8 ימים תמר מורדמת ומונשמת. יוצא אחד הרופאים המתחילים מטיפול נמרץ ואומר, את המצב אנחנו נדע רק בעוד שנה קדימה. ואני זוכרת את עצמי מסתכלת עליו ואומרת, כאילו עד לפני רגע הילדה הזאת הלכה לישון ילדה בריאה. הרופאים מלווים אותנו נקודתית באשפוז, וכל אשפוז עומד בפני עצמו. אני זוכרת כל כך הרבה ביקורי בוקר, כשמגיע מתמחה חדש, אז להסביר לו מחדש את הרקע, לגלות שהם לא עד הסוף באמת מכירים, גם חלק מהקושי שמצטרף לתוך התמונה הזאת, להרגיש שאתה עובר בין הרבה ידיים. אתה רואה את הילד שלך, מאבד את זה, נהיה סגול, אתה לא יודע אם אתה תצליח להחיות אותו כן או לא. מכשיר עמידון, עגלה מיוחדת. מכשיר חמצן, לרוץ, להביא את המשאל, נתן, רוץ, תבוא, תעזיר לי, וכל בלחץ, כל הזמן הרעש של החמצן. זה בעצם חיים של ילד כזה, מורכב, סיעודי, בתוך בית. זה חיים כאילו אנחנו נמצאים בטיפול נמרץ תמידי. חסר מישהו שיבוא וירכז, ויקח את זה על עצמו, וינגיש לנו. אני ממש זוכרת את עצמי, מדברת עם אחת הרופאות הבכירות, ומשתפת אותה בתחושה הזאת שאין לנו אבא ואמא. אני זוכרת שהיא מסיימת את השיחה איתי, והיא אומרת לי, את יודעת, אתם ממש לא קלאסיים, אבל מי שיודעים לעשות את הדבר הזה, זה הצוות הפליאטיבי. אני זוכר שראיתי את אחת האחיות שלה מהמרפאה הפליאטיבית, והיא מסתכלת עלינו במעלית, ומדברים איתה לפעמים, אתם עוד תגיעו אלינו, ומסתכלים עלינו, מה את רוצה מאיתנו? מה את רוצה מאיתנו? אנחנו לא הפליאטיביים, לא רוצים להיות שם בכלל. בדיעבד, אני אומר, הלוואי והיינו כבר אצלהם כבר באותו הרגע. انت حبيبتي وامي وبنتي وماليش بعد تاني ما كان. היתרון הגדול של השירות שהקמנו זה שצוות רב מקצועי אחד מכיר ומלווה את הילד והמשפחה לאורך תקופת המחלה, ותופרים את החליפה הטיפולית לפי המצב המאוד דינמי של הילד. יש לנו מטפלת במוזיקה, ופוטותרפיסטית, ופסיכולוגית, השתלבות של ליצנית רפואית, מלווה רוחנית. בעצם אנחנו נותנים התייחסות רפואית, סיעודית, נפשית, חברתית, קהילתית, רוחנית, לפי הצורך. מיום ראשון התחלנו להרגיש על בשרנו מה זה אומר הצוות הפליאטיבי. מתחילים להגיע ככה אחד כל המרכיבים הנורא מיוחדים של הצוות הזה, וככה שואלים אותך, איך אנחנו? מה קורה? שנייה לפני שהם מתקדמים, ומה היינו רוצים, כאילו מה יכול להקל עלינו, על מה אנחנו היינו רוצים לדבר אנחנו, ועל באמת מה אנחנו חושבים שנכון עבור הילדים. הם כל פעם נכנסים לכל החלקים הקטנים, והם מפצרים אותם. מישהו פה מתחיל לתכלל ולהבין שיש פה קייס גדול שההורים לא מצליחים לבד להחזיק את זה. אם עד עכשיו קיבלנו רק את התווית של אי ספיקת לב, אז אנחנו כבר עם כותרת הרבה יותר חמורה של אי ספיקת לב סופנית. אז עושים שיחה מסודרת על אשפוז סוף חיים. והצוות הפליאטיבי מביא איזשהו כבוד למסע הזה, לדרך הזאת,
שאתה לא יודע מתי היא תיגמר, אבל היא כנראה תיגמר בקרוב. והצוות הפליאטיבי הסבירו להם שהם הולכים עכשיו להיפרד מדוד. הכרנו את דוד כשהוא עוד היה פעיל ומשחק. בימים האחרונים הוא היה מאושפז בטיפול נמרץ ילדים, מלווה ועטוף בבני המשפחה שלו באופן שאין מילים לתאר. וזה היה רגע מאוד מרגש, והם דיברו איתו, והם לחשו לו, והם בכו, והם חיבקו אותו, והם הכינו את עצמם בהבנה ובנפש שבעצם זו פרידה. זה מהלך פליאטיבי. כולם הניחו ידיים על דוד, זו הייתה סיטואציה מאוד מאוד עצובה. חיבקו אותו ושלחו אותו. להאמין שאתה אבא טוב, אבא אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי, ככה סתם, אבא טוב. ברגע שאנחנו מבינים שאנחנו בימים אחרונים, אז אנחנו משתפים אותם שאנחנו רוצים לעשות צילומי פרידה. סיטואציה שבה אנחנו מאפשרים לאחים של ילד בסוף החיים ללוות אותו ולהיפרד, זה משהו שהוא לא מציאותי בכלל בבית חולים סטנדרטי היום בארץ. פתאום יעל נכנסת עם טלפון משניידר על הקו, נמצא לב מתאים לתמר, תגיעו. אנחנו במרוץ כנגד הזמן לתמר, ואחר כך נחשוב. ישר מתחילים לקבל טלפונים והודעות מהצוות הפליאטיבי. מה שלומכם? ואיך אתם מסתדרים? כאילו, אתם בפתח תקווה ודואגים לכם, ואיך האשפוז, ואיך המחלקה. אז הם ממש שם. זה פשוט משפר את התחושה ואת החיים של המטופל, של סביבת המטופל, והמעגל הנרחב יותר שבא לחזק את המטופל. ואפילו שהם לא איתנו פיזית, הם ממשיכים כל הזמן זה להיות שם בשבילנו. גם אחרי שאנחנו מצליחים להציל את החיים של תמר, יש לנו עוד התמודדות עדיין עם מחלה קשה ועם מציאות חיים נורא לא שגרתית. היינו שמחים, הייתה אפשרות שהולכים ומלווים אותנו כל המעטפת. זאת אומרת, גם אפטר האירוע הכואב הזה. אם היה בית ולצוות היו יותר משאבים, הם יכלו להמשיך את הליווי הזה שעוד לגמרי היינו זקוקים לו, גם בתקופה הזאת, כשהאשפוזים כאילו הולכים ומתרחבים. מערכת כזאת כשאין לה בית פיזי, לא משנה כמה אנחנו נעטוף אותם בצוות, הם צריכים מקום שבו ילוו אותם ויאפשרו להם לצאת הביתה בידיעה שיש להם לאן לחזור. אם היה מקום כזה, היה יכולים להגיד לנו, תומר וכן, קחו לכם חצי שעה, לכו לכם לעיר, לכו תעשו משהו לעצמכם, בואו תחזרו לפה אחרי זה, אנחנו עם דוד. למשל מקרה שפה האמא ישנה על כיסא ליד, אין לך טיפת פרטיות. זה מורכב וזה קשה. כשמגיעה משפחה עם ילד בכיסא גלגלים, אנחנו פותחים את הדלת, מוציאים את הכיסאות מהחדר, מכניסים את הילד, מכניסים את הכיסאות, סוגרים את הדלת. פשוט מיטלטל בדרכים, מיטלטל ממקום למקום. כי אין לך איזה מקום שאתה מתכנס אליו. אנחנו רואים מקום שהוא קודם כל מסביר פנים, שבאים אליו לא באיזה תחושה של סוף, אלא בתחושה של מקום שנותן המון כוח לחיים. במקום שיאפשר איכות חיים עד הסוף. וזה מערך שחייבים לבנות אותו ברמה הלאומית. יש עוד הרבה ילדים שאנחנו עכשיו מגלים לאט לאט שצריכים את הטיפול שלנו, והמשאבים הם מוגבלים. ובאמת כשהמשאבים הם מוגבלים, אז אנחנו גם מקבלים בהבנה למה הגיע תורנו לפנות את המקום. ואנחנו כחברה לא יכולים להרשות לזה להיות. אנחנו חייבים להקים מקום כזה, שייתן לילדים האלה הכל להם ולמשפחות שלהם, והם יוכלו למות בכבוד, והם יוכלו
כל המסע הזה יהיה מסע של משמעות. בעולם מושלם, לכל אחד היה צוות פליאטיבי.